שמי ענת רפואה, אני מנהלת עמותה שנקראת מאחורי דלתות המעבדה, שפועלת נגד ניסויים בבעלי חיים. העמותה היא צעירה, היא קיימת רק 2.5, אבל לפני כן פעלתי במשך 7-8 שנים באגודה נגד ניסויים בבעלי חיים, אחר כך במשך 3 שנים בתנו לחיות לחיות. אני מתמקדת במאבק נגד ניסויים בבעלי חיים. אחד המאבקים שאנחנו מנהלים זה נגד חוות מזור. מאז שאני זוכרת את עצמי, אני תמיד אהבתי בעלי חיים, תמיד דאגתי להם. וכשגדלתי, וכשהילדים שלי גדלו, אני החלטתי, עד אז עבדתי כמעצבת גרפית, עצמאית, היה לי סטודיו. ויום אחד, בערך באמצע החיים, בסביבות גיל 40, אני קיבלתי החלטה שאני רוצה להקדיש את המחצית השנייה של החיים שלי למען בעלי חיים, להתמקד בזה, והחלטתי ללכת למקום הכי קשה, ששם הניצול הכי אכזרי והכי מיותר בבעלי חיים. ככל שהעמקתי את הידע שלי, הבנתי שמדובר באחת מהזוועות הגדולות ביותר, ובעלות האינטרסים הזרים הגדולים ביותר. ואז באמת החלטתי להקדיש את החיים שלי בצורה טוטלית לנושא. בשנת 2001, אנחנו חשפנו, החדרנו סוכנת סמויה לתוך מעבדה לחקר המוח באוניברסיטה העברית. מעבדה שעושה ניסויים בחופים. אחרי מספר שבועות נפגשתי איתה, והיא נתנה לי, אז זו הייתה התקופה הטרום דיגיטלית, היא נתנה לי פילים של תמונות סטילס שהיא צילמה. היא צילמה גם בווידאו וגם בסטילס. היא נתנה לי את הפילים של הסטילס, ואמרה לי, תראי, אלה תמונות שצילמתי אתמול, הן תמונות מאוד חשובות. תפתחי אותן, תתכונני, ברגע שאני גומרת את המשימה שלי, אנחנו יוצאים עם כל החשיפה הזאת. אני מגיעה למעבדת הצילום למחרת, פוגש אותי בעל המעבדה, הוא מסתכל עליי והוא אומר לי, 35 שנה אני מפתח תמונות פה. בחיים שלי לא ראיתי כאלה תמונות. ולא רצה לחייב כסף על זה. ואני לקחתי את המעטפה הסגורה, עוד לא ראיתי כלום. לקחתי את המעטפה הסגורה, הלכתי לשדרות חן שליד, התיישבתי שם על ספסל, פתחתי את המעטפה. כשאני ראיתי את התמונות האלה, זאת הפעם הראשונה שראיתי משהו שקורה עכשיו, שהוא מזעזע ברמות שאי אפשר לתפוס אותן בכלל. ושאני חייבת לעצור את זה. זאת הנקודה בהתעסקות שלי בנושא של ניסויים בבעלי חיים, שהקפיצה אותי למקום אחר לגמרי. אני מאותו רגע אמרתי, מת העולם, שום דבר אחר לא מעניין אותי ולא חשוב לי. אני עושה הכל בשביל להראות לכל הציבור מה שקורה שם. ואני עושה הכל בשביל להפסיק את הניסוי הזה. הרגע שנודע לנו על המשלוח הזה לפני 3 חודשים, לא נחנו לרגע. עשינו ואנחנו עושים כל שביכולתנו כדי שהצדק יצא לאור וכדי שנוכל לעצור
משלוח הגופות. אנחנו נלחמים בסוחרים עשירים ומקושרים. אנחנו נלחמים במוסדות ממשלתיים. אנחנו נלחמים באקדמיה. העם דורש לסגור את החווה! העם דורש לסגור את החווה! העם דורש לסגור את החווה! כי אנחנו לא נוותר. כי גם אם חלילה יוחלט שיש לאפשר לחוות מזור לשלוח את 90 הגופות המסכנות האלה, אני לא רוצה לחשוב על האפשרות הזאת, אבל היא קיימת. העם דורש לסגור את החווה! העם דורש לסגור את החווה! אנחנו נהיה פה בשביל לוודא שזה המשלוח האחרון של חוות מזור. אני לא נושמת מרוב מתח לקראת ההכרעה של בג"ץ בעוד יומיים. אבל שמחתי כל כך לבוא הנה ולראות את כל האנשים האלה, כל האנשים הטובים האלה, שעוזבים הכל בחיים שלהם ובאים הנה כדי להפגין איתנו, כדי להביע הזדהות עם הקופים בחוות מזור, וכדי למחות נגד העוול שנעשה להם, ולפעול ביחד כדי שנצליח לשחרר אותם. מה שחוות מזור עושה, היא חוטפת קופים מהטבע במאוריציוס, מביאה אותם הנה, קולט אותם בתוך כלובים צפופים, מרביעה אותם, ואת הגורים שלהם מוכרת למעבדות ניסויים. בדצמבר 2011 הגיעה בקשה לייצוא קופים בחוות מזור. והגיע אליי המידע לאן היא מיועדת. התברר שהיא מיועדת, שהמשלוח של הקופים מיועד למעבדת רעילות בארצות הברית, שהיא לא מכון מחקר, היא לא מבצעת מחקרים רפואיים, היא קבלן חיצוני שמספק שירותי רעילות, ניסויי רעילות, לחברות מסחריות שמזמינות ממנו. זה יכול להיות חברות תרופות, מזון, קוסמטיקה, ניקוי, הדברה. כל חברה מסחרית שרוצה להוציא איזשהו מוצר לשוק וצריכה לבדוק את מידת הרעילות שלו לבני אדם, מעבירה אליהם שיעשו את המחקרים האלה. במשך 21 שנים, כל פעם שחוות מזור ביקשה היתר לייצוא, באותו יום הם קיבלו את ההיתר. אף פעם רשות הטבע והגנים לא בדקה, לא שאלה, לא כלום. הגיעה בקשה מחוות מזור, חתמו, והמשלוח יוצא. ופה הם מעכבים כבר כמעט 3 חודשים את המשלוח. ואז חוות מזור עתרה לבית משפט מחוזי בפתח תקווה בעתירה מנהלית נגד רשות הטבע והגנים על זה שהיא מעכבת לה את המשלוח. התארגנו, כל עורכי הדין שלנו, יחד עם עמותת תנו לחיות לחיות, ועתרנו לבג"ץ. תוך 2 קיבלנו תשובה משופט שנתן לנו צו מניעה זמני שיעצור את משלוח הקופים. מדובר בלקוח האחרון שנותר לחוות מזור. חוות מזור היו לה בעבר
7, 8 לקוחות באירופה, מעבדות באירופה שהיו קונות ממנה מאות גורים כל שנה. עד 2008 הם הפסיקו לעבוד איתה. כך שאם המשלוח הזה למעבדת SNBL, הלקוח האחרון של חוות מזור, לא יאושר, למעשה אין לחווה שום סיבה להתקיים. אם עצרו לה, חסמו לה את הלקוח האחרון שלה. אני יסמין, אני כבר כמה שנים לוקחת חלק במאבק נגד חוות מזור. את ענת יצא לי להכיר במהלך הפגנות, במהלך עבודה על הפגנות, וענת היא בן אדם שכבר משהו כמו 15 שנה, אולי אפילו יותר, מקדישה את החיים שלה למען הקופים, למען בעלי החיים במעבדות. היא הרסה לה את החיים בגלל הקופים, והיא נלחמת מאז שאני מכירה אותה למען הקופים, ואני מקווה שהיא תצליח. מבחינה מוסרית, אני גורסת שאין לנו, בני אדם, שום זכות לקחת יצורים חשים, אחרים, רק כי יש לנו את הכוח לקחת אותם ולהשתמש בהם ולנצל אותם ולהכאיב להם ולייסר אותם לטובתנו. בעלי חוות מזור מנסים להשתיק אותי כבר הרבה שנים, ואנחנו נפגשנו אך ורק בבתי משפט. הם הגישו תביעות אישיות נגדי על לשון הרע. הם גם זכו בחלק מהם, בחלק הם הפסידו ובחלק הם זכו. שום דבר לא מפחיד אותי, ושום דבר לא ישתיק אותי. שום דבר לא. אני בן אדם שהדבר היחיד שיש לו להפסיד, זה אם אני אפסיד במאבקים שלי. אין לי בעיה שיאיימו עליי ושיתבעו אותי, ושום דבר, מאף אחד אני לא פוחדת. כי ברגע שתבעו אותי, הבנתי שאני עושה משהו נכון. כי אם לא הייתי עושה משהו נכון שעובד, לא היה אכפת להם ממני. אבל הבנתי שהמטרה שלהם לנסות להשתיק אותי. והם רוצים להשתיק אותי כי אני פוגעת להם בעסק. שהם לא היחידים שתבעו אותי. יש נגדי גם תביעות שנעשו על ידי פרופסורים אחרים שחשפתי את הניסויים שלהם בבעלי חיים. שהם טוענים ללשון הרע, כי אני פירטתי את הניסויים וטענתי שהניסויים האלה אכזריים ומיותרים, והפרופסורים האלה אומרים שהניסויים שלהם לא אכזריים ולא מיותרים, ואי לכך הם תבעו אותי. סיבה היחידה שהם תבעו אותי, שתי סיבות. אחת, זה שיש להם כסף, והשנייה, שהם רוצים להשתיק אותי. מתפללת שהצדק ינצח. אנחנו בשפיץ עכשיו, אנחנו ממש בסוף הישורת, לקראת ההכרעה הגורלית, אם חוות מזור תמשיך להתקיים או לא. אני מדברת איתכם על מאבק שנמשך, מבחינתי, 12 שנה. אין לי את הכוחות הנפשיים עכשיו לחשוב על זה שגם הפעם הצדק לא יצא. אני לא רוצה לחשוב על זה עכשיו. אני לא רוצה, אבל האפשרות קיימת. לא חושבת על זה. אני לא חושבת על זה. אני לא רוצה לחשוב על זה. אני רוצה לפגוש אתכם ביום רביעי בבג"ץ, ואני רוצה לדבר איתכם אחרי הבג"ץ. אחרי החלטת הבג"ץ, אחרי ההכרעה הגורלית הזאת. אז עכשיו אני לא נושמת, אני אומרת לכם, אני מרגישה שאני לא נושמת. אני נושמת 20% ממה שאני צריכה לנשום. עד הבג"ץ אני לא נשום בכלל.
נכנסת עכשיו לבית המשפט כדי לשמוע את הדיון ואת ההחלטה של השופטים לגבי משלוח הגופות לארצות הברית. אז אנחנו נתראה אחרי הדיון ונראה איך יהיה. ביי. לדעתי מאבדים את ה-SMBL, פשוט מאבדים את ה-SMBL. אני מאוד מקווה שבעקבות הדחייה הזאת של בג"ץ, המעבדה העבריינית בארצות הברית תוותר על חברת מזור כעל קליינט שלה, ותשאיר את חברת מזור היום ללא קליינטים, מול מצב שעדיף להם לסגור את החווה וזהו. אני מאושרת. תודה. Tell you I'm sorry, you don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Now let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start.